השיעור הזה נכיר ונלמד מה אפשר למצוא באתר של העמותה למחקר גניאולוגי בישראל. נכנסים ל-genealogy.org.il, מגיעים לאתר, אם הוא באנגלית אתם נכנסים פה להחלף שפה, יש לו ממשק בעברית, ממשק באנגלית, תלחצו על עברית. אתר העמותה למחקר גניאולוגי בישראל מפתח מעל 2 מיליון רשומות על ידי מתנדבי העמותה. אם אתם רוצים לצפות ברשומות, אתם יכולים ברישום חינמי, אבל אם אתם רוצים לצפות במסמכים שעומדים מאחורי הרשומות, אז אתם יכולים לצפות רק אם אתם חברים בעמותה. עלות חברות בעמותה 150 שקל לשנה, ניסיון שלי זה מאוד כדאי. אפשר לראות פה קצת פרטים על העמותה, על חברות בעמותה. מה שמעניין אותנו פה זה מאגרי מידע. בואו נתחיל לצפות מהם רשימת מאגרי המידע. אתם רואים שהעמותה מתמקדת במאגרי מידע ארץ ישראלים. יכולים לראות לפי נושאים: בחירות, בחירות לאומיות, בחירות לרשויות מקומיות, הגירה, חינוך, מפקד אוכלוסין, מרשמי קברים, ספורט, צבאי. כל אחד מזה אתם יכולים לפתוח, נגיד צבאי, בוגרי קורס מ"מים, צבא הבריטי, חיילים טורקיים, חיילים פולניים. יש פה הרבה מאוד מאגרים. מאגרי שינוי שם, מאגרי תרומות. הדרך הנכונה לחפש באתר הזה זה להיכנס לחיפוש במאגרי המידע. יש להם חלונית חיפוש מאוד פשוטה ובסיסית, או באנגלית או בעברית. יש ביניהם הצלבה, אם אתם מחפשים בעברית הוא יודע לחפש לכם ברשומות באנגלית, אבל אם שווה לכם לנסות גם וגם. אתם רושמים פה שם פרטי, שם משפחה, נגיד פסח וולברגר, חיפוש. אנחנו מוצאים את פסח וולברגר במסמך אחד פה, שנת המסמך 1947, שם הבן אדם פסח וולברגר, שם המסמך בוחרים למועצות המקומיות 47, פה יש לכם הסבר על המסמך, המקום תל אביב, ופה המידע באנגלית. אם הייתי מקבל הרבה מסמכים על פסח וולברגר, הייתי יכול פה לבצע סינונים, לפי סוג רשומה, לפי שם משפחה, לפי שם פרטי. יש פה מספר סינונים. במקרים של ריבוי מסמכים זה נוח מאוד לסנן. אתם לוחצים פה בפרטים, ואז אתם מקבלים את המפתוח של הרשומה הזאת, של המסמך. אתם רואים שפסח וולברגר גר בישראל 21 תל אביב, בן 64, הרשומה היא מ-1947, יש פה הפניה לשורה 23, אם אתם לא מוצאים את הרשומה, אז יש פה הפניה. זה המסמך, ופה המקור שלו, הרישום של מאיפה הוא הגיע, מאיזה מאגר הוא נלקח. עכשיו אתם יכולים לגלול פה בתוך המסמך עצמו, להוריד את המסמך אליכם, ואם אתם עוברים פה אתם מוצאים וולברגר פסח 64, רחוב ישראל 21. אתם יכולים פה לעשות שיתוף למסמך, להדפיס אותו, לשלוח אותו באימייל, בטוויטר, פייסבוק, וקישור שלו. וככה אתם עוברים שם שכל מי שאתם רוצים לחפש, מנוע חיפוש מאוד מאוד ידידותי. בואו נעשה עוד חיפוש של ביאליק, בואו נראה מה נותן לנו ביאליק. אתם רואים שיש פה הרבה מאוד תוצאות של שם משפחה ביאליק. אם אנחנו רוצים את חיים נחמן ביאליק, אז אנחנו יכולים להיכנס פה. יש מיונים לפי סוג הרשומה, שמות המשפחה, שמות פרטיים, מאיזה עיר, מאיזו מדינה, שנים, מקור. בואו ננסה לסנן חיים
חיים ביאליק בן אבא, חיים ביאליק מתל אביב. יש פה מסמכים של חיים נחמן ביאליק, הנה, חיים נחמן ביאליק. בואו נפתח את המסמך הזה. הוא משנת 1929, והוא רשימה לוועדת הבחירות. שורה 29, זה אמור להיות ביאליק. ביאליק, ביאליק חיים נחמן וביאליק מניה. בני כמה הם גרו ברחוב ביאליק, יפה מאוד, בתל אביב. אז ראינו פה איך אפשר לסנן לפי שמות, לפי ערים, לפי שנים. המערכת שלהם מאוד מאוד ידידותית, ויש פה מעל ל2 מיליון מסמכים. בנוסף למאגר המידע, אפשר פה למצוא מאמרים ווובינרים בנושאים שונים. יש להם פה שירותי מחקר מקצועיים, רשימות בלוגים, אירועים שלהם, אירועים של העמותה, כל מיני הרצאות וכנסים. כנסו, תתרשמו, שווה את ה-150 שקלים, יש פה אוצרות גלומים. בהצלחה.